פעולה עיגול, נמשוך את העיגול הזה כלפי מעלה, אוקיי, נעתיק אותו גם לכאן וגם לכאן, נבצע פה, עכשיו אני אעשה קליק במקום הזה, המערכת אומרת לי, אה רגע, עשית קליק בעצם על אדג' ואני יכולה לעשות פילט או פעולות אחרות שרלוונטיות לאדג' מסוים האם אתם מצליחים לראות את מה שאני עושה? אני חושב שאתם לא רואים, אז אני אעבור על זה מחדש. אוקיי, בואו נדבר שוב, בעצם נתחיל את זה מההתחלה כדי שתוכלו לראות את זה שוב. אוקיי, okay. מצוין. אז אנחנו נעבור על הוובינר של השבוע הזה, מדוע ארגונים בוחרים לעבוד בסולדוורקס, ומדוע כולם מדברים סולדוורקס, שמיע קיבל את אינסקי ואני אעביר את הוובינר, ובעצם אני רוצה להבין למה ארגונים בוחרים לדבר סולדוורקס כאשר הסיבות העיקריות שלמדנו אותן הן קודם כל ה-DNA של סולדוורקס, הממשק בעצם שפת הסולדוורקס שעוזרת לנו לעבוד מהר יותר, בפרוטקטיביות הרבה יותר גבוהה. מגוון הפתרונות לסולדוורקס מספק בעצם פתרונות שלמים לכל הצרכים במחלקות הפיתוח וההנדסה. יכולות ייחודיות לסולדוורקס, נראה כמה דוגמאות. למה שהכוונה ולבעצם לחדשנות שקיימת רק בסולדווקס. ובעצם okay, כולם מדברים עם סולדווקס ולכן קל להתקשר איתם ולהעביר את המידע בתוך המחלקות או מארגון אחד לשני. קודם okay. כל okay, בואו נתחיל לדבר על שפת הסולדווקס, מדוע סולדווקס היא שפה קלה פשוטה שקל בעצם לעבוד איתה ולבצע את הדברים הרבה יותר מהר ואטרקטיביות הרבה יותר גבוהה. אז מה שאני אעשה, אני אתחיל חלק חדש ואני אבחר לעשות מספר קווים, הנה 1, 2, 3, 4 ו-5. נקבע מספר מידות, נעשה את זה 120, את זה 80, אוקיי, את זה נעשה 25. מן הסתם כרגע יש לנו פה עוד מידה אחת שחסרה, ואני יכול לראות מה על ידי זה שהמערכת צובעת לי בקו כחול. את אותו קו שעדיין יש לו דרגת חופש, יכולים לעשות את המידה הזאת, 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 אולי את הזווית הזאת, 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 נעשה לדוגמה את זה מ-125 מעלות, או מ-24 מעלות, וניתן לזה עומק. משכנו אותו לדוגמה לעומק 80. ואני רוצה עכשיו לעשות משהו באזור הזה, ברגע שאני מקליק עליו, סורדוקס בעצם עוזר לי ומנסה להבין מה אני רוצה לעשות, מביא אליי את הכלים שרלוונטיים למה שהקלקתי כרגע, זאת אומרת, הקלקתי על איזשהו אזור, ולכן מראה לי בו זמנית כמה דברים, א', את המידות שרלוונטיות עבורו ואני יכול לשנות אותה מפה, ב', את הפעולות שאני יכול לעשות פה, ג', את כל הדברים שקשורים אליו, נגעתי בפייס הזה, שקשור אליו הפיצ'ר האקסטרוד הזה, קשורה, הסקיצה הזאת והנה הפעולות שאני יכול לעשות איתה, שקשורה לבודי הזה ולחלק הזה, וכן הלאה וכן הלאה. אני מקליק על הפייס ומבצע בעצם סקיצה חדשה, ויכול לבצע פה דוגמא עיגול, למשוך אותו, שימו לב רגע שאני מקליק על משהו ישר, מופיעות לי אפשרויות שמה אני יכול לעשות איתו. נגרור את זה לפה ולפה, בעצם נעתיק אותו מספר פעמים. עצם זה שאני, הסמן שלי אמנם נמצא פה כל הזמן ועובד כל הזמן באזור הגרפי, אבל מצד שמאל אני יכול לראות בעצם את עץ הבנייה שהולך וגדל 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 וגדל, וגדל מסקיצות הרלוונטיות. בעצם כל ההיסטוריה נשמרת לצורך תיעוד שינויים, מחיקות וכן הלאה וכן הלאה. אני uh, אקליק כרגע על אדג' שוב המערכת מזהה על מה הקלקתי, הנה היא מצביעה לי עליו פה ולמה הוא קשור, וכמובן יופיע לי רק, יופ, תופענה רק הפעולות שרלוונטיות למה שהקלקתי, לדוגמה, מצבוע של פילט, נעשה את זה לדוגמה שלושה מילימטרים, ונעשה אותו גם למעלה, והנה עשיתי אותו, ועכשיו אני אקח את זה כמובן שאני יכול להמשיך ולמשוך אותו, או להכניס אותו פנימה, שימו לב, שהפיצ'ר הזה שנקרא וורס אקסטרוד 2, אתם רואים מצד שמאל, ברגע שאני אכניס אותו פנימה, הוא יהיה בעצם קאט אקסטרוד, מנהלם גם הפילטים מתהפכים, בעצם אני עובד באופן ישיר על החלק, מבצע פעולות, המערכת מראה לי כל הזמן מה הדברים הרלוונטיים למה שאני עושה כרגע, אין לי אה, דילמות מה לבחור, איך לבחור, הדברים מגיעים אליי, וכמובן הפיצ'ר מנג'ר מתעדכן בהתאם כל הזמן, ההיסטוריה נשמרת בהתאם. אז זו דוגמה אחת. דוגמה אחרת, לצורך העניין, בואו ניקח את ההרכבה הזאת, נראה גם משהו עם הרכבה, אז בדיוק באותו אופן הדברים גם מתבצעים בהרכבה. לצורך העניין, בואו נאמר כשאני רוצה את הפריט הזה, שכרגע הוא לא מחובר לכלום, הוא, הוא, כל דרגות החופש שלו פתוחות, לחבר אותו בעצם לכאן, להכניס אותו לאזור הזה, ואת ההברגה הזאתי לתוך הפתח הזה. אז גם פה באופן מאוד מאוד דומה אני נוגע פה, נוגע פה, המערכת אוטומטית מראה לי מהן הפעולות שאני יכול לעשות ביניהם, כולל מייטים, במקרה הזה מרכוז, ולאחר מכן נגיד לו שאתה וה... שהאזור הזה והאזור הזה פשוט צמודים, ומה שאישר לי לעשות, ובעצם למרכז את זה, אני אגיד לו שזה, וזה גם ממורכז, פשוט בקליקים. המערכת מראה לי רק את מה שרלוונטי למה שאני בוחר, והדברים מגיעים אליי באופן אוטומטי, לא צריך לחשוב על זה בכלל. דוגמה מעניינת נוספת, גם נשאר ברמת ההרכבה. לבעצם עד כמה המערכת חכמה ומבינה מה השלמים הבאים שאני רוצה לעשות, בלי שאני צריך לחשוב עליהם ובלי אפילו להבין את האפשרויות. לדוגמה, אני ארצה את הפריטים האלה שחל... שמחוברים אחד לשני, אך לא מחוברים למות שנמצא פה בצד ימין. אני רוצה איכשהו למרכז את הפלטה הזאת עם הקדחים, אלא הפלטה הזאת היא בלי הקדחים. מן הסתם הם לא אותם גיאומטריות. אז מה שאני אעשה, אני בוחר את זה, בוחר את זה. דרך אגב, סדר הפעולות לא כל כך חשוב. ועוד פעם, קופצות לי אפשרויות שאני יכול לבצע בין מה שבחרתי, כולל איזה חיבורים אני יכול לעשות ביניהם. ואחד מהם נקרא פרופיל סנטר. קח את מרכז הפרופיל הזה, אל מרכז הפרופיל הזה, ואוקיי, ונגמר סיפור, זה חוסך לי המון המון פעולות. דרך אגב, אותו דבר אני אוכל גם לעשות עם זה. זאת אומרת, אם אני אקח את הבורג הזה, ואני אגיד לו לצורך העניין, קח את זה, וקח את זה, אוקיי? סליחה, את זה ואת זה. בואו נתקרב אליו. וגם פה יש לי פרופיל סנטר, והוא בסך הכל מקפיץ אותו אל מקומו. מה שניתן עוד לעשות, זה דברים הרבה יותר מתוחכמים מזה. בעצם, המרכוז של האזור הזה כרגע הוא מורכז, אך אין לו מגבלה של תנועה. וגם פה, אם אני רוצה לשים אותו במרכז... או להגדיר לו מגבלה שיכול לנוע מפה לפה. אני צריך לחשב מרחקים או מרכזים, או למצוא מישורים מרכזיים אם הם קיימים, אם הם לא קיימים לייצר אותם. אז האמת היא בסולדבוקס אין לי את כל הדילמות האלה. עוד פעם, אני מתחיל לבחור, ותוך כדי בחירה המערכת מזהה ומבינה מה אני רוצה לעשות, ומציעה לי מהן הפעולות הרלוונטיות למה שאני בוחר. תסתכלו על הדבר הבא, נבחר את הפייס הזה, שוב, קופצות לי אפשרויות מה אני יכול לעשות איתו. ואני אבחר את זה. אז דבר ראשון, מערכת הדוגמה מציעה לי להצמיד אותם, להפוך אותם למקבילים, לקבוע מרחק ביניהם, לקבוע שמרכזי הפרופילים יהיו צמודים כמו קודם, ואני אמשיך לבחור. אם אני אבחר עכשיו גם את זה, מערכת אומרת לי, אה, ah, בחרת שלושה מישורים מקבילים, אולי אתה רוצה שהמישור האמצעי יהיה סימטרי לשניים האחרים. דרך אגב, סדר הבחירה גם לא רלוונטי. אבל אני אמשיך לבחור כי זה לא מה שאני רוצה, אני רוצה שהמרחקים מלמעלה ומלמטה יהיו זהים. אז אני אבחר עכשיו גם את הפייס הזה. מערכת זיהתה שבחרתי ארבע פייסים, ומציעה לי לבחור בעצם את הרוחב שיהיה שווה ביניהם. והנה פשוט סידרה אותם, המרחק כרגע למעלה ולמטה הוא זהה. אבל מעבר לזה, אם אני מסתכל רגע איזה אה, מייטים קיימים פה, ואני סתם מקליק על אחד מהם, אני יכול לראות פה את ה-WidMate, שכרגע קבענו אותו, הוא מופיע לי פה למעלה, ואני מבצע לו עריכה, אז המערכת מציעה לי פה עוד אפשרויות, מלבד סנטר, תסתכלו מצד שמאל, ואיך את אומרת לי, אתה יכול גם לקבוע מרחק מסוים מצד אחד, או, או אחוזים של מרחק, או פרי, והפרי הזה בעצם מאפשר לי לעשות את הפעולה הבאה, עכשיו יעזבו את זה מעלה ולמטה. בהתאם לגבולות של הפייסים, זאת אומרת שאם מחר אחת המידות יתעדכנה, לדוגמה זאתי, וגם פה עוד יכולת חזקה מאוד לסורדוקס, אני עושה דאבי קליק על איזשהו אזור בסביבת ההרכבה, לא מבצע עריכה, לא מבצע אופן, לא אומר משהו מיוחד, אני עושה דאבי קליק, אני רואה את המידה, לדוגמה אני אחליף אותו מ-40 ל-30, אני אגיד לא תתעדכן, הוא בעצם עדכן את החלק ממש, עם כל, עם כל מה שצריך, וגם פה, המערכת תשמור על המרחקים ביניהם. יש פה אמנם איזשהו אורינג שלא יתעדכן, כי כנראה לא אה, קבעו לו את מיקומו אה, הנכון. אז הנה, היו פה אה, מספר דוגמאות, אני רוצה לראות לכם עוד דוגמה אחת אחרונה, וכמובן שיש עוד הרבה מאוד דוגמאות לשפה של סורדוקס, למה השפה כל כך פשוטה, מובנת ופרודקטיבית. לבצע פילטים בתוך החלק הזה, לבצע עגלות. אז בואו נאמר שאני מבקש לעשות בעצם פילט, נעשה את זה אה, חמישה מילימטרים ואני ארצה לעשות את זה פה. אוטומטית המערכת, אה, ברגע שקלקתי על אחד האדג'ים, אומרת אוקיי, במקום לבחור עוד ועוד ועוד, ועוד אדג'ים, המערכת מקפיצה לי בעצם מה אתה מעוניין לעשות. כל האדג'ים הפנימיים, את כל האדג'ים החיצוניים, האלה שהם מלמעלה. כולל האג'ים בעצם הנורמליים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אני יכול האמת היא להגיע גם לכל האג'ים של החלק. ובעצם היא פותחת לי פה סט כלים שהוא רלוונטי דרך אגב אך ורק לחלק הזה. בחלק אחר יהיו לי אפשרויות אחרות. וברגע שאני עושה על זה בעצם קליק, המערכת, אתם רואים מצד שמאל, בחרה 25 אג'ים, דבר שכמובן חוסך לי המון המון זמן. אבל לא רק זה, אם אני רגע חוזר ואני אומר רגע בואו נאמר שהייתי רוצה רק את זה להפוך ל-50 מילימטרים. אז בשיטות הקלאסיות הייתי צריך לעשות עריכה על הפילט, לבטל את ה-edge הזה מהפילט ויוצא על חדש של 50 מילימטרים. פה כל מה שאני עושה הוא רק עושה ריסייז ל-50, אני אומר לו אוקיי, וכל מה שאמרתי מתבצע לבד, הנה הפילט של החמישים ושאר הפילטים ואפילו המערכת משנה את הסדר לסדר הנכון שיהיה יותר קל לעשות שינויים. מעבר לזה, אני יכול לעשות עוד פעולות, גם של רימוב של פילטים, גם של שינוי של קורנרים, או דרמם עוד הרבה מאוד פעולות, שהמערכת בעצם עוזרת לי לעשות את זה בלי שאני אצטרך לעשות את זה. זו, זה בעצם היו מספר דוגמאות פשוטות להבין מהי שפת הסודוקס ולמה היא כל כך פרודקטיבית. בנוסף לזה, מאוד מאוד חשוב שיהיה פתרון מלא לכל הכלים שזקוקים מתהליך הקונספט, הפיתוח, ההנדסה, המכניקה, האלקטרוניקה, הייצור, הבדיקות איכות, ההוראות הרכבה, בעצם כל מה שזקוקים מתהליך פיתוח לתהליך הייצור עד הסוף. וזה מה שסולוקס מאפשר לי לעשות. אני לא אכנס פה לכל הפרטים, אבל בעצם למחלקות פיתוח והנדסה יש הרבה מאוד צרכים. אם זה תכנון מכני, ותכנון אלקטרוני, ו-technical documentation, ו-inspeccion, ו-CAM, והערכות מחיר, ובדיקת יצוריות, אם ניתן לייצר את החלק, וכמובן סימולציות ובדיקות למיניהן, חוזק, זרימה, פלסטיקה, מעבר חום, ועוד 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 ועוד, וכמובן קשרים עם ספקים חיצוניים, עם קבלני משנה, עם לקוחות שלי וכן הלאה וכן הלאה, ואלו דברים שסולדוורקס מספק לנו, כולל ניהול של כל התהליכים האלה של כל המשימות. ולסולדוורקס יש בעצם ססה משותפת בין כל המשימות האלה, וכלים ייעודיים לכל אחד מהמשימות שכולם מתקשרים ומתחברים אחד לשני וכולם מדברים באותה שפה כולל כלי הניהול. ומה שאני רוצה להראות לכם זה בעצם עיקרון של תהליך פיתוח עד לשלב המכירה בעזרת כלי סאודווקס. נראה את זה כמובן באופן מאוד מאוד מהיר. אז בהתחלה אנחנו עושים איזשהו קונספט דיזיין, איזשהו חלק מאוד מאוד נקרא לזה עקרוני, ללא פרטים, ללא אנליזות, ללא בדיקות, ללא, ללא כלום בעצם, אבל אני יודע איך הוא צריך להיראות. סורדוקס so מאפשר לי בעצם למצוא איזושהי טופולוגיה, אופטימיזציה טופולוגית, בשביל לבדוק, רגע, מה הגיאומטריה העקרונית האופטימלית שיעמוד בתנאי סביבה מסוימים? לאחר מכן סודוס מאפשר לי כמובן לתכנן אותו בצורה מלאה עבור שיטת הייצור הרלוונטית, לבדוק אותו האם הוא מתאים לייצור, האם התמחור שלו, אפילו, אפילו את התמחור, האם התמחור שלו מתאים לצרכים שלי, לפתור את הבעיות, לעשות שינויים, לקבל בעצם את כל נתוני הייצור, אם נרצה בסרטוט דו-ממדי, אם נרצה בעצ... בעזרת PMI, בעצם מה שנקרא ב solidworks model based definition, ה-MBD, את כל נתוני הייצור על המודל עצמו ב... בצורה מאוד מאוד אינטליגנטית, חכמה ומהירה. כל הנתונים האלה, יכול... כולל הטולרנסים, כולל כל שאר הנתונים, יכולים לעבור אל הקאם ולקבל בעצם את ה g code לאחר מכן, לקבל דוח ביקורת איכות מתוך Solidworks, לעשות הוראות הרכבה, הוראות תחזוקה, הוראות כלשהן בעצם דוקומנטציה טכנית בסביבת סולד עם כלים ייעודיים גם לנושא הזה, לבצע מרקטינג ומכירות, רינדורים, סרטוני שיווק וכן הלאה וכן הלאה וכמובן בסופו של דבר לשווק ולמכור את המוצר. כל זה באותה סביבה בשפה משותפת. כמובן שכל אחד מדבר עם השני. בואו נראה על מה מדובר. נראה לי בצורה מאוד מאוד מהירה כמובן, ואם אה, תרצו מעבר לזה אז נדבר אה, לשלבים האחרים מאוחר יותר, אז בעצם תכנון עבור ייצור, פתרון מלא בסודוורקס, כמו שאמרתי משלב הקונספט עד שלב הפקת המידע הטכני, הביקורת איכות, שלבי הרכבה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ובעצם השלבים השונים שאנחנו נעבור עליהם הם בעצם יצירת הקונספט הכללי, החלק הקונספטואלי, ביצוע בעצם של אופטימיזציה טופולוגית שמראה לי מה יהיה גיאומטריה אופטימלית שבעזרתה אני את החלק עבור שיטת היצור שלי, אם זה כרסום, אם זה eh, כל שיטת ייצור אחרת, כמובן תבניות eh, eh, עבור eh, פלסטיקה אם צריך וכן הלאה וכן הלאה. המערכת מחשבת לי ובודקת לי, רגע, מה יהיה גיאומטריה? אני לא הייתי מגיע לפוקטים האלה, אבל המערכת עשתה לי את זה די אוטומטית. בשיטה מאוד מאוד אינטליגנטית, המערכת תדע לבצע בעצם את כל הדיטלינג, את כל המידות והטולרנסים הגיאומטריים, הטולרנסים של המידות כמעט בלחיצת כפתור, כמובן זה חלק פשוט בחלקים מורכבים יותר. יהיו מספר שלבים נוספים, אבל זה אותו עיקרון. המידע הזה שאנחנו רואים כרגע, שנוצר על ידי המערכת, יוכל לעבור אחר כך ל-GCוד. בתוך SolidWorks יש כלי שנקרא solidworks קאם, שמאפשר לקחת את המידע הזה, לקרוא גם את הטולרנסים, לבצע את מסלולי העיבוד בהתאם לטולרנסים, לקבוע רגע כמה שלבי עיבוד יש לנו. ומן הסתיים יש עדכון או בטולרנס או בגיאומטריה או בשניהם, המערכת תעדכן ותשנה את שלבי העיבוד, תבצע כמובן סימולציה של העיבוד עצמו ותייצר את הג'י קוד אל המכונה. לאחר מכן, אותו מידע שראינו קודם יעבור על דוח ביקורת האיכות. שוב, אותו מידע שקיים על המודל עם הטולרנסים הגיאומטריים והנתונים הנוספים עוברים כמעט בלחיצת כפתור לדוח ביקורת. שניתן יהיה לבדוק את מה שאנחנו מייצרים. ומן הסתם, כל זה תחת מערכת ניהול אחת, אודויקס PDM, שמתעדת גם את הגרסאות, גם את הוורסיות, גם את גרסאות הוויז'נס, בעצם את הרוויזיות שעוברות אל מערכת arp אם נרצה באופן אוטומטי, ומן הסתם הכל מנוהל תהליכית, וכל התהליכים וה-ACOS מנוהלים בהתאם. אוקיי, okay, בואו נמשיך הלאה. אז בעצם לסולוקס יש אוסף כלים מאוד מאוד רחב, גם לתכנון, דרך אגב סולוקס היום זה לא רק תכנון מכני, כמעט אין היום מוצר שאין בו חשמל ו/או אלקטרוניקה. אז לסולוקס יש גם תכנון מכני ברמות שונות, גם ויזוליזציה עבור צורכי שיווק או מעבר בין מחלקות שונות. גם כלי אלקטרוניקה סכמטיים עבור מעגלים חשמליים, העברת המידע אל הטווידי המכני, בדיקת התנגשויות וכן הלאה, אה, PCBs, תכנון ה-PCB, שוב שילוב שלו במכניקה, וכן הלאה וכן הלאה. גם כל הוולידציות למיניהן, אם זה סטטיקה, מעבר חום, תדרים עצמאיים, ערדות, זרימה, מעבר חום בזרימה. זרימת פלסטיק בתבניות וכן הלאה וכן הלאה ואפילו אה, בדיקה סוטנביליטי הכוונה היא עבור אה, איכות הסביבה, carbon footprint ועוד ועוד ועוד. כל הכלים עבור הייצור, אם זה אינספקשן לביקורת איחוד, אם זה mbd, העברת המידע התכנוני אל מערכות הייצור, אם זה הקומפוזר עבור כתיבת הוראות הרכבה והוראות אחרות, אם זה הקאם ועוד כלים נוספים. כל נושא הניהול, אם זה ה-PDM, אם זה ה-Exlead, שמאפשר לי לעשות חיפושים גיאומטריים מאוד מאוד חכמים ולאתר בעצם תכנונים שעשיתי בעבר, שדומים מאוד לתכנונים הקיימים שאני רוצה לעשות עכשיו. וכלי הקולרובציה, שבעצם אני רוצה לשתף את המידע שלי בתוך הארגון, מחוץ לארגון, כולל כלים חדשים. וחדשניים אה, אה, מאוד מאוד בנושא של סאודווקס XR, Extended Reality, שמאפשר להשתמש בעצם גם ב-VR, גם ב-AR, גם ב-Mixed Reality וכן הלאה וכן הלאה. ולא פחות חשוב, בגלל ששפת הסאודווקס כל כך נפוצה וכולם מדברים סאודווקס, אז יש המון המון פרטנרים שמספקים פתרונות ייחודיים לנושאים ספציפיים. לדוגמה, יש את ה-Sodbox uh, uh, אקספרט uh, עבור Lattice דיזיין עבור הדפסת תלת מימד, שכרגע ניתן, ניתן לשימוש לכל מי שיש לו סודוס וחוזה תחזוקה יכול להשתמש בזה, בעצם כלי שניתן אפשר לומר כמעט בחינם, לפחות הכלי הבסיסי שלו, יש את הדרייבוקס שגם בו יש כלי חינמי ויש כלי שרוכשים אותו שמאפשר לעשות שימוש חוזר לחברות שעושות אותו דבר אבל טיפה שונה, אוקיי, בעצם אוטומיזציה של התכנון וגם לצורך שיווק, ועוד המון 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 כלים, אופטיקה ודברים נוספים שמאפשרים בעצם תכנון גלגלי שיניים, ועוד, ועוד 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 ועוד, בעצם מאות פתרונות של פרטנרים שמאפשרים לנו לעבוד מתוך סאודלוקס. אם נדבר על כלים ייחודיים וחדשנות, אני רוצה לדבר על שני דברים. או שתי דוגמאות, כי יש עוד המון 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 דוגמאות. אז הראשונה מהם זה בעצם לקחת אי, טקסטורה דו-ממדית ולהפוך אותה למשהו, למודל תלת-ממדי. לצורך הדפסת תלת-ממד או לצורך תצוגה תלת-ממדית וכן הלאה וכן הלאה. אני רוצה להראות לכם דוגמה. אז בואו נסגור את זה, כל מה שפתוח. נפתח משהו אחר. אוקיי, okay, לדוגמה את הידית הזאת, את הדלויסטיק הזה. ואני אפתח פה את אחד החלקים, אוקיי, okay, לדוגמה את החלק הזה. ואני רואה שיש בו מספר בליטות, אוקיי? Okay. בואו אני אעבור רגע לקונפיגורציה אחרת. זה שתראו את זה, אתם רואים את הבליטות האלה, אני רוצה נוצרות לכם איך אני עושה את זה. אני אמחק רגע את מה שפה קיים, אוקיי? Okay. ובעצם מה שאנחנו רואים פה, סליחה, מה שאנחנו רואים פה זה גוף כלשהו, גיאומטריה אמורפית כלשהי, שבעצם הדבקתי עליה טקסטורה. הטקסטורה הזאת לכל תמונה, שהתמונה הזאת היא דו-ממדית מן הסתם, שיש בה גוונים של אפור. כאשר אנחנו יכולים בכמה קליקים להפוך את התמונה הזאת לתלת-ממד, שזה משהו מאוד מאוד מיוחד. בעצם זה כמו מפת גבהים, אוקיי? Okay, כאשר או השחור או הלבן זה יהיה הכי גבוה וההפוך שלו יהיה הכי נמוך, אוקיי? Okay, מה שקעים ומה בליטות. כמו שאני עושה אני בוחר אותו. המערכת מחלקת אותו בעצם לאלמנטים, אני מבקש לאיזו טקסטורה להתייחס. אני קובע את הפרמטרים, דוגמה אני אקבע את זה לגובה 0.8. אוקיי, okay, אני סליחה, כתבתי בעברית 0.8. יכול לראות שמיד הוא, הוא מבצע את הבליטות, אני יכול אה, לשחק עם הדיוק, עם הפרמטרים וכן הלאה וכן הלאה, אוקיי? ובסופו של דבר לקבל דבר כזה די בלחיצת כפתור, כמובן שאפשר לראות את הדיוק ליותר גבוה, ואין לי צורך למדל את זה, אני יכול לשמש את זה בתיאוריות הצוגה, לראות את זה באלמנטים סופיים, ברינדורים, וכמובן גם להדפיס אותו לצורך הדפסה תלת מימד, כי מה שמתקבל זה בעצם מש שאני יכול להשתמש בו. דבר נוסף שאני רוצה לראות לכם בנושא החדשנות זה שימוש בעצם ב-VR, ב-Virtual Reality וב-AR, ב באוגמנדד Reality, ובשילוב בהם ב-Mixed Reality, בתוך כמעט כל עמדת SolidWorks זאת אומרת שהיום בעצם SolidWorks מאפשר לכם לעשות virtual reality או מה שסודווקס נקרא Extended ריאליטי כל כלי הריאליטי בתוך סודווקס בואו נראה את זה בעצם סורדוקס מאפשר לנו היום לקחת את המודל שתכננו, ופשוט בלחיצת כפתור להיות בתוכו או לידו, או מסביבו, להתהלך בו, להזיז חלקים, לפרק אותו, לעשות אקספלודד, לקרב אליי חלקים, לראות אותם מקרוב, להסתכל דרכם, להסתכל בתוכם, לעשות המון המון דברים ב-VR. ומי שרוצה להתנסות בזה וגם לראות באופן הרבה יותר רחב את כל מה שדיברנו עליו היום, אז ב 29 לחמישי, פה בסיסטמטיקס נבצע בעצם סמינר, שנשתף בו את חברת DSIT, שהם יוצאי חיל הים ובעצם מפתחים ציוד לגילוי עצמים תת-ימיים, ובעצם גם משתמשים בזה כיום ל�... ל�... בעצם לגילוי של צוללי חמאס. ודברים ו... נוספים, והם עברו לסולוס מתוכנה אחרת, חסך להם הרבה זמן עבודה, היוזרים ה... שלהם הרבה יותר מרוצים, וכמובן החברה עצמה הרבה יותר מצליחה, וכמובן מי שמעוניין לשמוע מהם מוזמן. בסינאר הזה אני אדגים בצורה הרבה יותר רחבה את כל מה שהראיתי היום, וכמובן גם נוכל להתנסות בתוך הווירט של הריאליטי בצורה חיה, כי יש לנו פה את, כמובן את המשקפי VR, ואתם מוזמנים. מנוסף לזה בשבוע הבא ב-30.50 30 נבצע וובינר נוסף בדיוק באותה שעה ב-3.30 שבו נמשיך את הוובינר של היום ונראה לא רק למה לעבור אלא גם איך מעבירים את המידע מכל תוכנת קאד אחרת לתוך סאודווקס. אם יש שאלות זה הזמן. אם לא אז תודה רבה לכולם ואנחנו נתראה בשבוע הבא. או ב-29 לחמישי או בשניהם. אז תודה ולהתראות.